עכשיו יש לו הזדמנות, הוא שולח כדור, וזה שער שלישי לפתח תקווה. מוטי קקון עושה זאת פעם נוספת, שערו ה-14 העונה, ואולי יפה של אלון מאיה ששולח מצוין את בוארון. הם הולכים על הקרקע כמו שצריך, ועל הקרקע יש להם את המהירות, התקלות של סיטון וגיא נחשון, ולקקון יש את הרגליים הזריזות מכולם, הוא מצליח לכבוש פעם נוספת.